שלום חברים, אז מהי טעות? לפעמים אנשים עושים טעויות, טועים. ומה זה טעות? מה ההגדרה של טעות? למה זה משנה מה ההגדרה של טעות? כי יש איך מתייחסים לטעות, ללמוד מטעות, לא לחזור על טעות, איך לא לטעות. אבל מה ההגדרה של טעות? מהי טעות? אז פה השאלה האם אתה ווינר או לוזר. יש איך אנשים מצליחנים מסתכלים על טעויות? ויש איך אנשים לוזרים מסתכלים על טעויות. מה הכוונה? אנשים שהם מצליחנים, הם תמיד חושבים לעצמם איך יכול להיות יותר טוב. ומבחינתם, אם הם מקבלים החלטה, שהם חושבים, שאם הם היו מקבלים החלטה שונה, המצב היה יותר טוב, אז מבחינתם הם עשו טעות. לעומת זאת, אנשים שהם לוזרים, אם הם קיבלו החלטה, והם יודעים שיכלו לקבל החלטה יותר טובה, לקבל תוצאה יותר טובה. אבל הם יודעים שיכל להיות גם הרבה יותר גרוע. אז אם לא קרה אסון גדול, אז מבחינתם הם לא עשו טעות. ואני אתן דוגמה. בן אדם הלך וקנה מניות. השקיע את הכסף שלו במניות, והמניות עלו ב-100%. הבן אדם שם שקל, יש לו 2 שקלים. הוא עשה השקעה שהכניסה לו 100 מיליון שקלים, הרוויח רווח נקי נטו אחרי מס 100 מיליון שקלים. האם הבן אדם הזה, ונגיד אחר כך הוא חושב לעצמו, וואלה, אבל אם הייתי עושה ככה וככה, יכולתי להרוויח 101 מיליון שקלים, 200 מיליון שקלים, 300 מיליון שקלים. יכולתי להרוויח 110 מיליון שקלים. השאלה, האם הוא התייחס לזה כטעות או לא? אז אם זה בן אדם שהוא ווינר, שהוא מצליחן, אז הוא אגיד, כן אדוני, אני טעיתי, אני הפסדתי עכשיו, אם נגיד עשית השקעה שהכניסה לך 100 מיליון. אבל אתה יודע שיכולת לעשות השקעה אחרת שאתה מכניסה לך 200 מיליון. אז אתה בעצם עשית טעות שעלתה לך, כמה נזק נגרם לך בגלל שעשית החלטה שגויה, אתה עכשיו הפסדת 100 מיליון. זה נכון שהרווחת 100 מיליון, זה נכון שלפני שנה לא היה לך כלום, עכשיו יש לך 100 מיליון, זה נכון, זו עובדה. אבל לך להיות לך 200 מיליון, ואתה רוצה שיהיה לך 200 מיליון, אם אתה לא רוצה, אתה לא רוצה, אבל במידה ואתה היית שמח שיהיה לך 200 מיליון, ועכשיו אין לך 200 מיליון, יש לך רק 100, ולמה יש לך רק 100 ולא 200? כי אתה קיבלת החלטה שגויה, זאת אומרת שהשנה הזאת, אתה אמנם הרווחת 100, אבל גם הפסדת 100, כי יכולת להרוויח 200. אז אם אתה בן אדם מצליחן, אתה תתייחס לזה כטעות. אתה תגיד, אדוני, אני עשיתי טעות, אני עכשיו חייב לעשות ועדת חקירה, למה לפני שנה אני קיבלתי את ההחלטה שהכניסה לי 100 מיליון, ולא קיבלתי את ההחלטה שהכניסה לי 200 מיליון. הפסדתי, זה נקרא עלות אלטרנטיבית, הייתה לי אלטרנטיבה שיכולתי להרוויח יותר. לעומת זאת, אם אתה לוזר אפס כישלון, אתה תגיד לעצמך, עזוב, זהו השיר השמח בחלקו, יכל להיות יותר גרוע, תגיד תודה על מה שיש, בוא, בסדר, לא משנה, לא קרה כלום כי לא היה כלום, כל מיני קשקושים וסיפורים כאלה. ולכן המצליחן מבחינתו כל פעם שיכל להיות יותר טוב והוא לא עשה את זה, הוא יגדיר את זה כטעות, ולעומת אותו לוזר, האפס יגיד, כן, תראה, אבל לא קרה אסון, נכון? קרה אסון? לא קרה אסון. ואם קרה, אז מה קרה? יכל להיות גם הרבה יותר גרוע. בקיצור, הרף של ההגדרה של הטעות הוא משתנה בין מצליחן ללוזר. הלוזר, האפס, הכישלון, אצלו טעות, הרף שלה יהיה מאוד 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 נמוך. זאת אומרת, מבחינתו הוא אומר, אם זה לא איזה אסון גדול, כאילו הוא מבחינתו מסתפק במועה, תמיד הוא הולך עם החשיבה של רק שלא יהיה יותר גרוע, ואז הוא מציב כביכול רף גבוה, אומר, אם לא קרה איזה אסון גבוה מאוד, שאפשר להגיד שזה רף נמוך, רף גבוה, כל אחד שיסתכל על זה שבא לו, אז זה לא טעות. לעומת זאת המצליחן, הוא מציב סטנדרטים אחרים. הוא אומר, אני רוצה תמיד להצליח כמה שיותר. ואם יכולתי להצליח יותר ולא הצלחתי יותר, טעיתי. ואז, למה זה משנה? זה משנה כי השאלה איך אתה מתייחס לחיים שלך. אם אתה מתייחס לעצמך בכבוד, ואתה תמיד רוצה שיהיה יותר טוב, אז כן, יכולתי להרוויח יותר, עשיתי טעות, לא הרווחתי, ואני אבדוק למה. בשביל שאני יכול להרוויח יותר, להצליח יותר, מה שזה לא יהיה. לעומת זאת, אם אתה בא בגישה של, תראה, אם לא קרה אסון, אז זה לא טעות, אז מה זה משנה מה היה, ולא משנה מה היה, וכל מיני קשקושים כאלה, אז אתה תישאר אפס אפסים. ומה שיקרה זה שגם הסטנדרטים של המצליחן כל הזמן יעלו, זאת אומרת, המצליחן הוא כל הזמן יאתגר את עצמו יותר ויותר ויתקדם, והלוזר כל הזמן יתנחם בכך שיש לו שכנים שיש להם פחות ממנו. זה ההבדלי אופי.
עכשיו, בוא נצמד יותר לאמת. האם זה אומר שבן אדם ש... מה האמת? יש פה כמה פרספקטיבות. בפרספקטיבה הפנימית בלב, זה לא משנה אם תצליח, תפסיד, לא תפסיד, כן תצליח. זה כמובן שזה ברור מאליו, שמי אמר שבכלל צריך להצליח, ומי אמר שלא צריך להצליח, ומה זה משנה, ומי אמר שיש הבדל. אני לא חושב שבן אדם חייב להצליח בחיים. אני גם לא חושב שלא חייב להצליח בחיים. אני גם לא חושב שזה לא משנה, אבל אף אחד לא הכריח, לא אמר בהכרח שזה משנה. יש לנו פה משחק. המשחק הזה, בן אדם רוצה להצליח כמה שיותר, להשיג את המטרות שלו כמה שיותר. והשאלה היא מה יגרום לך להשיג את המטרות כמה שיותר, למרות שבסוף אתה אף פעם לא תשיג את המטרות, אבל מה יגרום לך להשיג את המטרות כמה שיותר, ומה יגרום לך להשיג כמה שפחות. זה אחד. דבר נוסף, לא משנה מה טעית, מה עשית, מה לא עשית, זה לא אומר שאתה צריך לחוס על עצמך, זה לא אומר שאתה צריך לסנות את עצמך, זה לא אומר שאתה צריך ללקוט את עצמך, זה לא אומר את זה, זה לא הכוונה. אני לא אומר שאם טעית ויכולת להרוויח 101 והרווחת רק 100, עכשיו אתה צריך להרוג את עצמך. זה לא הפואנטה פה. הפואנטה פה היא, האם אתה תמיד מנסה להשתפר ולשאול את עצמך למה לא יצא לי יותר טוב, או שאתה תמיד אומר, כן, אבל לא קרה יותר גרוע, חלת יותר גרוע, אם לא קרה יותר גרוע, אז מה זה משנה, מה היה? זאת השאלה, וכל אחד יחשוב לעצמו, לאיזה טיפוס אתה שייך? האם אתה שייך לטיפוס שתמיד בודק, למה לא קיבלתי החלטה יותר טובה? או שאתה שייך לטיפוס שאומר, טוב, לא משנה, הכל בסדר, ברוך השם שאני נושם וזהו. לאיזה טיפוס אתה שייך? ואל תתפלו אחר כך שהחיים שלכם נראים כמו שהם נראים. כי האנשים המצליחים חושבים בצורה אחת, האנשים הלוזרים והאפסים חושבים בצורה אחרת, ותבחרו למי אתם שייכים. ושוב, זה לא אומר שבן אדם צריך לבדיקון או משהו, אבל יש משחק, ואם אתה רוצה לנצח, זה החוקים. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב אופי של מצליחנים, אופי של לוזרים, איך להצליח, איך לא להיקשל, איך לא לחזור על טעויות, איך לנתח טעויות, מה זה טעות, יכול להיות יותר טוב, יכול להיות יותר גרוע, רצון להשתפר, קבלת החלטות, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוסף. שיהיה בהצלחה.